אנחנו מתחילים את המשחק הזה. הנה ביתת הפתיחה של ראשון לציון. ראשון עכשיו בהתקפה ראשונה, אולי עכשיו הגיע השער הראשון. הנה ניסיון הביתה הזה, הכדור הולך החוצה. עידן אמרגי עם הביתה. אמרגי מעביר את זה לצד שני ובא לפתוח לקבל חזרה, והנה השער הראשון של ראשון לציון, וזהו אדם כהן. אדם כהן שלא כבש עד היום, הגיע הגול עם הראש, הנה המשולש נכנס פנימה, הכדור, אדם חותך, תראה את התנועה שלו, ועם הראש לפינה של טל סגל. טל סגל שוער ברמה גבוהה, צריך לקרוא את המהלך לפני שהוא נוגח ולקטוף את הכדור. אדם כהן, ברוך הבא לליגה. ראשון לציון עכשיו עם ההתקפה, חיפה הולכת אחורנית, והנה עוד הכנסת כדור, והכדור הזה שוב בפנים, והפעם, הפעם זהו חן פיטוסי. צחקוב אחד על אחד על הכנף, משיכה שמאלה, ראש למעלה, רואה את פיטוסי על הקורה הרחוקה. צחקוב משאיר את הכדור הזה, ועכשיו ראשון יוצאת להתקפה מצד שמאל של המגרש, והנה הכנסת הכדור, ויש לנו שער שלישי צ'יפ נוסף. צ'יפ קטן של אמרגי. אמרגי! כן, אדם כהן, כנף שמאל, הנה המשיכה שלו שמאלה, אותו גול עם הפלט של ימין, ואמרגי מקפיץ קטנה עם הפלט של ימין. חיפה לא התעוררו עוד מבאר שבע רק בסוף המשחק, והם ב-0-3. חיפה בקטסטרופה. אז הנה, 3-0 לראשון לציון במחצית, כמו שהיה בשבוע שעבר, מכבי חיפה לא מתעוררת במחצית. זאת אומרת, לא למדו, לא שלא התעוררו, לא למדו. היה להם, הייתה הקלטת, היה משחק מצולם, התחילו מאחורה וקיבלו 3. ואנחנו רואים את הילדים החמודים של ראשון לציון מבית הספר לכדורגל באולמות של ראשון לציון. זה מראה מלבב, דור העתיד, יאיר אלמקייס, יש לו בית ספר לכדורגל בראשון ביחד עם שי זבלוצקי. הצדיקים שלוקחים את הילדים מלמטה, מכניסים אותם לאולם, נותנים להם את היסודות של כדורגל באולמות. כל השחקנים הכי גדולים בעולם שאנחנו מכירים, מרונלדיניו ומסי, וכולם התחילו בכדורגל באולמות. הספורט הוא נפוץ, גם בארץ שלנו יש אולמות מספיק, והילדים המקסימים האלה, הנה ביתה והכדור ברשת. איזה חמודים. עשייה למופת. צ'יקו יש לו בית ספר לכדורגל בולמות, ויאיר, וכל מי שעובד עם הילדים יבורך, זהו דור העתיד. חיפה עכשיו יוצאת להתקפה שלה עם ארז ללוז שהוביל אותה, עכשיו עדיין הירוקים יכולים לכבוש, זה הניסיון היה של ללוז. דיברנו כל כך הרבה על ארז ללוז, סוף סוף אנחנו רואים אותו מוביל אחד על אחד, בעיטה והכדור שוער עודף. אנחנו רואים את מימר עם הניסיון מראשון, בעיטה וגם שוער לוקח כדור. שני החדשים. שאחד עם הניסיון ואחד עם הידע, שניהם עם ידע וניסיון. ועכשיו אביב אוברט מצמק ל-3-1 בדקה 28 של המשחק. אם אני לא טועה, הוא לך על מימר אחד על אחד. דיברנו על ניסיון, כנראה הרגליים קצת כבדות על מי הוא הולך. לא, מימר קבל תיקון, מימר פיטוסי. רק מפקח. זה פיטוסי הצעיר עם הרגליים הזריזות. האם חיפה תצליח לחזור כפי שהיה בשבוע שעבר, לייצר לנו קצת דרמה פה במשחק הזה? בינתיים ראשון לציון עם אמרגי בפנים! ויקט נוסף, מחצית שנייה. 4-1. הנה המסירה של אמרגי, עושה עקיפה פעם, מקבל צ'יפ קטן. גול למופת, כדורגל באולמות, תראה את החיתוך שלו. חצ'בי נותן לו צ'יפ קטן. 4-1, ראשון לציון, חיפה. לא במשחק. עכשיו גולוזר עם הכדור, מכניס אותו פנימה, וזה 4-2! הנה גולנזר בא להגיד רק רגע, זה בסדר, אנחנו קצת באיחור, לוקח את הכדור, הולך אחד על אחד על הכנף, מושך ימינה, מושך שמאלה, מרים את הראש, קורה רחוקה, ויונתן נתן, מזמן לא נתן איזה שער כבר, מלך השערים של חיפה. אמרגי עכשיו משאיר את הכדור הזה לצד השני, ושער עצמי של יונתן נתן. אמרנו מזמן לא נתן, נתן גם אחד לקבוצה שלו. יונתן מבין את המשחק, הוא כבר הצליח להבין את המשחק מחזור רביעי, אז הוא סוגר את החיתוך של אמרגי, מקדים אותו, והוא נותן את הפס לשער. והנה מגיע אות הסיום, 5-2 לראשון לציון על מכבי חיפה. מה אפשר לומר על ההתמודדות הזו? מכבי חיפה שוב לא מצליחה מול הקבוצות הבאמת באמת חזקות, אולי ברמה שלה קצת יותר. אנחנו נסחפנו קצת עם התלבושת, עם הסמל של מכבי חיפה. אמנם עשו שני ניצחונות בפתיחה מההתלהבות, גם תפסו את נחל הנמוך, אבל היום הם מראים לנו שהפער בינם
לבין הקבוצות המובילות, קרי ראשון, באר שבע, ינשופים, רחוק, ולא בעונה הזאת הם יכולים להגיע לפלייאוף העליון. הם צריכים לראות שהם לא מדרדרים לפלייאוף התחתון, כי הם יכולים להישאר על שתי נסחונות עד סוף הליגה, פשוט הגנה התקפית על כל המגרש, לשלב עוד מוטיבים של כדורגל באולמות, לא רק הגנה נמוכה והתקפות מתפרצות. ראשון, אנחנו יודעים שהם יהיו שם, הם מראים לנו שהם שווים, חצי הגמר לפחות, עשו עבודה טובה, רוטציה רחבה, שערים של כדורגל באולמות, סוף הדרך.